שלום לכולם, אנחנו נמצאים בשאלה מספר 19 במועד ספטמבר 2015, פרק שני, ולפנינו שאלה עם דלתון. בסריטות שלפניכם A, B, C, D הוא דלתון, וגם אומרים לנו ש-A, B שווה ל-A, D, ואומרים לנו ש-B, C שווה ל-C, D. אוקיי, ולפי הנתונים שאמרתי והנתונים שאנחנו רואים על הסרטוט, שואלים אותנו בעצם מה שטח הדלתון A, B, C, D. אז דבר ראשון, שטח של דלתון שווה למחצית במכפלת אלכסונים. אוקיי, אז אנחנו צריכים את האלכסונים של דלתון. אז אלכסון, אין לנו פה אף אלכסון, אנחנו צריכים שיהיה לנו את DB, ואז אנחנו נכפיל אותו ב-AC, נחלק ב-2, וזאת תהיה התשובה. DB כפול AC חלקי 2. אז מה אנחנו רואים כאן? בסרטוט נתון לנו שמשולש BDE, אני חוזרת BDE, משולש ישר זווית. ואנחנו מזהים פה בעצם שיש לנו שני מספרים שאפשר להשתמש בהם, 8 ו-10. וזה מזכיר לנו את פיתגורס, נכון? שלושה שאנחנו זוכרים ואוהבים זה בעצם 3, 4, 5. מה כאן עשו? פשוט לקחו אותה וכפלו ב-2 את כולם. אז קיבלו במקום ה-4, 8, במקום ה-5, 10. זה מה שנתון, היתר הוא 10 ויש לנו את אחד הניצבים. ולכן מה שחסר זה ה-6, שזה פי 2. אוקיי, אז מה הבנו? שיש לנו אלכסון אחד, כי DB הוא בעצם 6. בעצם זה 3-3, כי האלכסון הראשי בדלתון חוצה את המשני. AC הוא הראשי, והוא חוצה את DB לשני חלקים שווים, ולכן זה 3-3. אני כבר יכולה במקום DB לרשום 6, כי מצאתי שזה שווה ל-6. בואו נמשיך. אז יש לי את DB ואני צריכה את AC. או יותר נכון, אני לא צריכה את AC, אני צריכה רק את החלק שאני לא יודעת. אוקיי? בעצם את זה. אם אני אקרא לזה O, אז אני צריכה את OC. אז בואו נראה. בואו נסמן קצת זוויות. אם אני אקרא לזווית הזאת אלפא, אז בעצם גם זאת תהיה אלפא. למה? כי זה דלתון, ונתנו לי ש-DC שווה ל-CB. הזוויות הבסיס המשולש משוקיים שוות זו לזו. עכשיו שימו לב. אם זאת אלפא, זאת תהיה 90 מינוס אלפא. איך אני יודעת? כי ביחד הן צריכות לתת לי 90. אז אם אחת היא אלפא, השנייה היא 90 פחות אלפא. עכשיו בואו נסתכל על המשולש הגדול, על BDE. אמרתי שאת הזווית הזאת, את זווית DBE, אני מכנה אלפא, שווה 90. אז כאן יש לי 90 פחות אלפא. שוב, כי שלושת הזוויות צריכות להשלים ל-180 ביחד, שזה בעצם סכום זווית המשולש. מה אני רואה עכשיו? אני רואה שבעצם יש לי פה משולש בשוקיים, נכון? DC שווה ל-CE, כי זוויית הבסיס שלו שוות. ומה עוד אני רואה? ש-DC גם שווה ל-CB. אז שימו לב איזה מקרה שהוא ממש לא יוצא דופן. קיבלתי שהתיכון שלי בעצם יצר לי שני משולשים שווי שוקיים. עכשיו, DC הוא התיכון, אני רואה את זה, כי הוא חותך לי את BE לשני חלקים שווים. אז מה אני יכולה לומר? שאם BE כולו הוא 10, אז בעצם הוא מתחלק חצי חצי, כי זה תיכון. אז זה 5 וזה 5. ומה עוד ראיתי? שגם זה 5, כי DC שווה ל-BC שווה ל-CE. עכשיו, אני יודעת שזה נראה קצת מורכב, אני אחזור על זה בסוף ההסבר. שימו לב שכאן יש לי 90 מעלות שלא נתנו לי, אבל אני יודעת את זה כי זה דלתון, והאלכסונים בדלתון מאונחים זה לזה. עכשיו בואו נסתכל על המשולש DOC. DOC. אני אקח אותו אפילו הצידה כדי להמחיש. יש לי את היתר, הוא 5, הסברתי מקודם. יש לי את אחד הניצבים, זה 3, מצאנו אותו. אז מה שחסר לי זה 4, כי זה פיתגורס. אז מצאתי את מה שהיה חסר לי, OC. ולכן AC יהיה 6 ועוד 4. כלומר, AC יהיה שווה ל-10. כעת מה שנותר לי זה רק לחשב. אז ה-2 וה-6 בעצם מצטמצמים, נשארתי עם 3. התשובה היא 3 כפול 10, כלומר 30. שווה מספר 3. עכשיו אני רוצה לחזור על מה שקרה כאן, שבעצם התיכון יצר לנו שני משולשים שווי שוקיים. זה לא מקרה, שימו לב. תיכון ליתר במשולש ישר זווית שווה למחצית מהיתר
אוקיי? תיכון ליתר במשולש ישר זווית שווה למחצית מהיתר. ומה קרה כאן? אז אוקיי, DC הוא בעצם היה התיכון שלי, ואם BE שווה ל-10, אז DC יהיה 5, כי הוא שווה למחצית ממנו. אוקיי? עכשיו, פה לא באמת נתנו לי, לא אמרו לי זה תיכון, אבל ראיתי ש-DC שווה ל-CB, כי זה הדלטון שלי, אז אין מצב ש-DC הוא לא התיכון. אוקיי? ומי שלא מאמין, אפשר לפתור את השאלה אותי גם בעזרת דמיון משולשים. אפשר לעשות דמיון בין המשולש הזה, BOC, לבין המשולש BDE, ואז לראות שבעצם יש כאן נכס של 1 ל-2. שיהיה המון בהצלחה. להתראות. רגע, אתם יודעים מה? אני אוסיף כאן עוד הסבר. שימו לב. אפשר לומר שבגלל שיש כאן זוויות של 90, אז הישר AC והישר DE מקבילים, אוקיי? וגם אחרי שאמרנו שבעצם הנקודה הזאת היא O, היא האמצע של BD, אז מה אנחנו רואים? תסתכלו על הישר OC. OC הוא קטע אמצעים, אוקיי? אם OC הוא קטע אמצעים, כי הוא מקביל לצלע השלישית, והוא גם יוצא מאמצע צלע, וזה מספיק כדי לומר קטע אמצעים. אז אם OC הוא קטע אמצעים, אז הוא שווה למחצית. אז אם זה 8, זה 4. ואז באמת אני לא צריכה את ההסבר הזה שנתתי, ואפשר לפתור את השאלה גם בדרך הזו. שיהיה המון בהצלחה.